פשוט 5 מכות. אבל זה בקרשנדו. זה קרשנדו, אתה יודע מה זה קרשנדו? העצמה של הווליום. למדתי. 5 מכות שמתחילות חלק ונגמרות חזק. 5 מכות. אבל קרשנדו, אני אומר קרשנדו זה אומר שהמידה הראשונה בקושי שומעים אותנו. אז אני אתן ספירה 1, 2, 3, 4, ומה שאני רוצה לשמוע זה אוקיי? 1, רגע, אני נותן ספירה 1, 2, 3, 4 יותר חלש, תתחיל מיותר חלש המכה הראשונה בלתי נשמעת 1, 2, 3, 4